היי לכולם, בוקר טוב ושבוע מבורך, שבוע ראשון של שנת 2021, סופש ראשון של שנת 2021. אני רוצה לסכם את השנתיים האחרונות שלי, שנת 2019 ושנת 2020. אני יודעת שבדרך כלל מסכמים את השנה האחרונה, אבל הסרטון הזה הוא בשביל להעביר מסר. את המסר אתם תגלו בסוף הסרטון. אני אתחיל בזה שאני אורלי מנשה, מעצבת טקסטיל לחדרי ילדים. בשנת 2019, פחות או יותר בערך לפני שנת 2019, הבן שלי ניתאי עבר התעללות בגן. חלקכם מכירים את הסיפור, שיתפתי את זה והייתי הרבה בחדשות. בתהליך הזה הייתי בדיכאון באותה תקופה. חשבתי שכשלתי בתור מעצבת, בתור בעלת עסק, בתור אימא, בתור אישה. חלק מהדברים גם בלי קשר לעניין של הילד, אני והגרוש שלי, אני ובעלי, החלטנו שאנחנו מתגרשים. עברתי לגור אצל ההורים. יחד עם זה הייתי צריכה לקדם 3 ילדים שהם קטנים, ולהרים אותם ולהסביר להם שזה בסדר, שאבא תמיד נשאר בתמונה, ואבא שלהם אוהב אותם, ואמא שלהם אוהבת אותם, ולמרות הכל אנחנו איתם. יש להם אבא מדהים, ויש להם אמא שמאוד מאוד אוהבת אותם, ומשפחה גדולה ותומכת, וברוך השם הכל בסדר. חלק מהדברים שעשיתי כשעברתי לגור אצל ההורים ושהחלטתי שאני מתגרשת, זה לקחת דף ועט ולאסוף את השברים שלי ולהרים את עצמי. ולא משנה אם זה לבד, כי הייתי לבד, עם עצמי, בלי קשר לכל המשפחה התומכת. ואמרתי לעצמי, טוב, אורלי, את צריכה להרים את הכפפה, ויאללה, קומי. למי את מחכה? כמה תמשיכי לבכות? כמה לילות, כמה ימים? די, מספיק. בכית הרבה, אלוהים שמע אותך. ודי, חלאס, תרים את עצמך. התחלתי להרים את עצמי לאט לאט, אספתי את השברים, לקחתי דף ועט, והתחלתי לרשום לעצמי יעדים. יעדים לשנת 2020, ולשנת 2021 כמובן. ואמרתי לעצמי שכל פעם שאני אציב לעצמי יעד, אני אסמן ליבי. חלק מהיעדים אני גם שיתפתי אתכם. חלק מהיעדים היה להעלות את ניתאי לגן חינוך מיוחד, שזה בשנת 2019 הוא עלה לגן חינוך מיוחד. עם כל המאמצים, כי בגן עירייה הוא לא התאים. הוא נחשב כילד עם צרכים מיוחדים, כעיכוב התפתחותי. וברוך השם היום הוא מתפתח יותר והוא גודל והוא מתקשר, ותודה לאל זה ילד אחר. ואני גאה ומאושרת לומר את זה, כי אני רואה את הילד שלי מתפתח, בקצב שלו בדרכו, אבל הוא מתפתח, וזה כיף. חלק מהיעדים שלי היה להיות אימא יותר טובה, להאמין בעצמי יותר, להרים את העסק שלי יותר, לעשות קורס דיגיטלי, לעשות את הרישיון, לקנות רכב, להשכיר דירה, ולהתפתח יותר ויותר גם בתפוצה של הסרטונים, סרטוני הדיגיטל, להרים ערוץ יוטיוב, ולאט לאט אני נותנת את הערכים שלי בחינם, שאתם מוזמנים אפילו להסתכל, אורלי מנשה ביוטיוב, ופשוט ללחוץ על כפתור הפעמון ולהיכנס כרשומים, זה לגמרי בחינם, ולענות מכל מיני סרטונים חינמים על ללמוד לתפור. ועשיתי את הקורסים שלי, והתחלתי בסדנאות, ואחר כך פתחתי קורסים בקבוצות וקורסים פרטניים, וכיום יש לי קורס דיגיטלי שמונה כ10 שיעורים, וכל שיעור בודד ניתן להיכנס אליו, ואני מרגישה גאה, מאוד מאוד גאה. ועברתי תקופות מאוד מאוד ארוכות, שכל פעם שאני מסמנת לעצמי וי, אמרתי לעצמי, עכשיו אנחנו התחלנו את שנת 2021, ובשנת 2021 אני לא מתפשרת על עצמי. לא על העסק, לא על הילדים, ובמיוחד לא עליי. זה לא משנה במה. אם זה בזוגיות, אם זה בעסק, אם זה בגידול הילדים שלי, אם זה באוטו שאני רוצה לקנות, או אם זה במה שאני רוצה להגיד, או במה שאני רוצה לעשות, אני נטו אני, כי אף אחד לא תהיה יותר טובה ממני, או בהכי טוב שלי, חוץ ממני. כי אני יוניק, אני אחת ויחידה. כל אחד בדרכו הוא אחת ויחיד. זה לא משנה מי אתם. אני רואה את עצמי כלא סתם שם. אורלי מנשה זה לא סתם שם. קראתי את עצמי באמת 6 שנים
לפתוח את העסק שלי. התחלתי ממש ממש בקטן. התחלתי את זה כתחביב. היה לי כל כך משעמם שהייתי בהיריון על נעוריי באותה תקופה, אז התחלתי ללמוד לעשות את האותיות. שם זה התחיל, כפי שמי שמכיר אותי ועוקב אחריי כבר שנים יודע. ומשם התחלתי להגיד לעצמי שאני רוצה ללמוד לתפור. באותה תקופה אף אחד לא רצה ללמד. אז התחלתי לקנות מכונה מאפנה ותפרתי. התחלתי בנחשוש, ראיתי את זה בסרטונים, אבל הבנתי שיש הרבה דברים שבאינטרנט אי אפשר, לא מלמדים. התחלתי פשוט לפרק את המוצרים, לראות איך הם בנויים ולהתחיל לתפור אותם. לאט לאט למדתי טכניקות וחקרתי את הנושא הזה כל כך הרבה, שבסופו של דבר הגעתי לנקודה שאני רוצה. ומשם התחלתי לפתח את הקורסים, את הסדנאות ואת הלימוד תפירה ואת הלימוד עיצוב. וכיום בשנת 2021 אני מרגישה גאה ומאושרת שהשגתי את כל המטרות האלה בשנתיים האחרונות. ובשנת 2020 החלטתי שחלק מהמטרות שלי היא לעבור את שיטת ה-NLP. אמנם בתקופת הקורונה לא כל כך זה הצליח, כי הלכתי לחלק מהשיעורים וחלק למדתי הרבה באינטרנט, ופיתחתי את זה גם בעצמי. זה לא כזה קל, אבל זה צריך הרבה כוח רצון. ובפגישה הראשונה היא שאלה אותי שאלה שהכניסה אותי לבלקאוט לגמרי. הכניסה אותי למבוי חסום, שהתחלתי לבכות לגמרי. בן אדם זר לי, מכירה אותו יום אחד, ופתאום היא נתת לי לבכות? כאילו מה זה? זה סוג של פסיכולוג, ואני לא מתביישת גם להגיד את זה. אבל זה עזר לי מאוד, גם כבר בשיעור הראשון, ומי שצריך את זה אני ממליצה לו מאוד. שיטת ה-NLP זה סוג של דמיון מודרך, שמכוונת אתכם בתת מודע, להעריך את עצמכם, לאהוב את עצמכם יותר, להוציא את זה החוצה. כי אם אתם לא תאמינו בעצמכם ולא תאהבו את עצמכם, מי יאהב אתכם? אם לא תעריכו את עצמכם, מי לא יאהב אתכם? מי לא יעריך אתכם? אף אחד. ומשם כל זה התחיל. והיא שאלה אותי שאלה ששברה אותי, ולא יודעת למה, באמת שאני לא יודעת למה, אבל היא אמרה לי, מתי בפעם האחרונה הסתכלת על עצמך במראה ואמרת שאת אוהבת את עצמך? מתי בפעם האחרונה החמאת לעצמך, הרמת לעצמך, העלית איזו תמונה ואמרת לעצמך כמה את יפה? מתי? כאילו נכון מחמיאים לי והרבה מתחילים איתי זה כיף, בסדר, אני מודעת לזה, אני גאה בעצמי, לא כי אני עפה על עצמי, אלא כי אני מודעת לעצמי, כי אני לא מושלמת, אני שלמה עם עצמי, ואני מקרינה את זה כלפי חוץ. ובעבר זה לא היה לי. היום זה כחלק ממני, היום אני מחייכת, היום טוב לי. לא בגלל שהיה לי רעה בזוגיות או חלילה וחס, ממש לא. אלא בגלל שלא ידעתי להקרין את זה החוצה כלפי עצמי. לא ידעתי להעריך את עצמי ולהרים את עצמי. והיום, אני אדם אחר. היום התהפכתי 180, שרואים את זה. גם בעיצובים שלי ובסרטונים שלי ובתמונות שלי, וזה כיף. וחלק מהמסר שאני רוצה להעביר בסרטון הזה, זה העצמה נשית. ולמה? כי חלק מהיעדים שלי, זה גם להתחיל להתפתח ולשתף אתכם בעצמות האישיות. זה לעשות הרבה סרטונים שמעידים על כך, אם זה באינסטגרם, בפייסבוק, בכל מקום ובמדיה אפשרית, בעמוד שלי ביוטיוב, בכל דרך אפשרית שאני אפילו אשמח אם תשתפו, תגיבו ותעשו לייק, זה ממש ממש יעזור לי לקדם את התהליך הזה, יחד איתכם, כקהילה שבאמת תומכת בסרטונים שלי ובאמת מאמינה בהישג הזה ובדרך הזאת, כאילו אתם הקהל שלי, אם אני לא אשתף אתכם את מי אני אשתף? אתם החברים הכי טובים שלי, אתם האהובים שלי, אתם הדרך שבה התחלתי, וזה חלק מהיעד שלי לשנת 2021, ההגשמה עצמית, שלא משנה באיזה תחום את נמצאת, באמת שלא, זה לא רק תפירה, ממש לא. זה קודם כל להתחיל בך, במי שאת. כי אם את לא תסלחי, למשל, אם את רוצה זוגיות, אם את לא תסלחי למי שפגע בך, ואת תגידי לו, סלחתי לך, ותתמקדי בעבר שלך, ההווה לא ייראה, גם בכלל, לא העתיד. זה לא משנה במה את רוצה להתקדם. את לא תצליחי אם את לא תאמיני בעצמך. אם את לא תסלחי לו, אם את לא תעברי הלאה, אם את לא תפסיקי להיות עם הקנאה שזאת עשתה ככה וזאת עשתה ככה ולמה לי זה לא מצליח. לא, ממש לא. תאמיני בעצמך, כאילו, אל תהי זאתי
למה לא חשבתי על זה לפני? לא, תהי זאתי שחושבת, תהי זאתי שמביאה את ההשראה ומוציאה אותה קדימה לפועל. תהי הראשונה, תהי מודל לחיקוי, תהי השראה. בשביל עצמך, בכל תחום שהוא, לא משנה במה. וקודם כל, תשיגי לעצמך את האני המאמין שלך. תאהבי את עצמך. כי מתי בפעם האחרונה, באמת, אני הכי כנה איתך, אמרת לעצמך שאת אוהבת את עצמך מול המראה. זה לפעמים קשה, אני מודה. כי לפעמים הייתי מסתכלת לעצמי במראה, והייתי כאילו, מה? אני מדברת לעצמי? אבל זה תהליך, צריך לעבוד על זה. צריך באמת לעבוד על זה. והיום שעבדתי על זה במשך תקופה, שהייתי פשוט מאוד אומרת לעצמי, כדי שאני אאמין בזה בעצמי קודם כל, שאני תופרת, אני מעצבת, אני מותג, אני מאמינה בעצמי, אני אורלי מנשה, אני גאה, אני אוהבת את עצמי, אני מעריכה את עצמי, אני מלאה, אני שלמה. אני מאושרת, אני מחייכת, זה טוב לי. אז לכן כאילו זה מדרבן. גם שאני עכשיו לא עם השיער מסודר ושהבית שלי חצי הפוך ושאני לא מאופרת, זה לא משנה לי. אני רואה את עצמי כאדם לפני הכל, ואני טוב לי עם איך שאני, והכי טוב לי שאני נוח לי עם איך שאני. ולא משנה באיזה דרך שהיא תבחרי, אני מאמינה בך קודם כל. אז תתחילי קודם כל בלהאמין בעצמך. תתחילי להסתכל במראה ולהגיד שאת אוהבת את עצמך. תתחילי קודם כל להאמין בדרך שלך. אם את רוצה להציב לעצמך מטרה, קודם כל תרשמי אותה על דף, לא משנה כמה מטרות. תתחילי להאמין בזה שאת משיגה אותה. לא כדי להראות לכל העולם שאת הולכת להגיד ואת עושה. לא. קודם כל תגידי לך, גם אם זה יקרה בעוד איזה שנה, שנתיים, והצבת את המטרה לשנת 2021, לא משנה, בסופו של דבר זה יקרה. קודם כל תתחילי לעבוד על עצמך. אחר כך להביא לרשת לכולם. זו המטרה. שקודם כל תתחילי בך, וזה מאוד מאוד חשוב. חלק מהיעד הבא שלי זה לבנות את הארגונית לתופרת. עכשיו, זה לא רק לתופרת. הארגונית לתופרת זה להציב לעצמך יעדים. זה בין אם את עכשיו רוצה ב-365 ימים לשנות את האני המאמין שבך, או להרים את האינסטגרם שלך, או לא יודעת מה, לתפור את העסק שלך להצלחה, או לקדם את העסק שלך בכל מקום שהוא. הארגונית שלי הולכת להיקרא עיצוב תפירה השראה. זה לפתח את ההשראות שלך ולהוציא אותם קדימה. זה להוציא את המכלול העצום הזה שהוא נקרא בשם שלך ולהוציא אותו קדימה. קודם כל בך ואז לכולם. זה לכתוב משהו ולעשות. כי ברגע שכתבת משהו, בפועל הבטחת אותו לעצמך. ברגע שהבטחת אותו לעצמך, את יכולה להבטיח אותו לכולם. כי ברגע שאת השגת את המטרה, זה הרי ברור שהמטרה הגיעה לכולם. ועכשיו אני עובדת על זה, על שתי הפרויקטים האלה, ואני נרגשת לחשוף את זה לראשונה בפניכם. אני מצטערת אם זה סרטון קצת ארוך, אבל אני רוצה לשתף אתכם לאט לאט בכל המסע שלי. אתם הקהילה שלי, ואתם הראשונים שאני חושפת את זה בפניכם. אז אני אשמח אם תשתפו אותי גם אתם בשנה האחרונה, במה עברתם, אם השגתם איזושהי מטרה. אם יש לכם מטרות לשנה הבאה, לשנה שלנו, לשנת 2021, ואם אהבתם את הסרטון, תשתפו אותו, תעשו לייק, תגיבו לי. אם בא לכם את הייעוץ שלי, עזבו, זה בחינם, כן? אם בא לכם סתם לשתף אותי בכל משהו, לא שאני פסיכולוגית או משהו בסגנון, ולא שיש לי איזשהו ידע בעניין, אבל אם סתם בא לכם איזושהי אוזן קשבת, עברתם איזושהי תקופה, ואתם רוצים את הייעוץ שלי, שאני אעזור לכם, אני כאן. אז אני אוהבת אתכם. זה היה הסיכום שלי ב-15 דקות. זה הייתה המטרה שלי דרך אגב. סיכום של 2 ב-15 דקות. והנה עשיתי את זה. שברתי את תקרת הזכוכית שלי, והיום אני שוברת עוד הרבה תקרות. אז אני מאחלת לכם הצלחה, שנה טובה, מלאה בעשייה, פרנסה, שפע. אוהבת אתכם המון המון המון. תגיבו לי כאן למטה את הסיכום שלכם לשנת 2020, שנת 2019, או איזה שנה שבאמת עברתם בשינוי. אני כאן לכל שאלה, באמת באהבה. אוהבת אתכם המון, שלכם אורלי מנשה. ביי.